וואי, כמה אנשים. מדהים. אנחנו הריבון. כל כך מתרגשת, באמת, זה פשוט פסיכי. מדעי דבר סיפרו פה למעלה מ-1,000 אנשים ונשים וילדים, כל הכבוד. כל כך מרגש שאפשר לצאת לרחוב ולצוף די בלי להידקע בפקקים, פשוט פה בבאר שבע כמו שצריך. כל הכבוד על זה. וכל הכבוד שאנחנו פה, למרות ניסיונות ההשתקה ולמרות הפחד, אנחנו בימים כאלה שכל מי שמעז להגיד משהו בעד צדק והוגנות ישר נחשב אויב, נחשב בוגד, ואנחנו לא נתבלבל בכלל בכלל, כי זאת המדינה שלנו, והמחאה הזו זה מעשה של אהבה ומחויבות למדינת ישראל. אין לנו ברירה בכלל בכלל, לא יכולים לשבת בבית. לא להתבלבל. אז הגענו לכאן מכל רחבי הנגב, וזה באמת מאוד מרגש. יש פה כל כך הרבה, בכל מקום. ואנחנו פה כי אנחנו חרדים באמת מכל מה שיכול לקרות אם ישתקו את מערכת המשפט שלנו. מה שיכול לקרות לנו, האזרחים והאזרחיות, אם לא יהיה שום גורם שיוכל להגן עלינו מפני שלטון שמאיים על הדמוקרטיה הישראלית. וזה נכון שמערכת המשפט לא מושלמת ודורשת תיקון, אבל מה שקורה היום זה לא ניסיון לתקן. יש כאן זריעת הרס חסרת שיקול דעת. יש כאן ניסיון למהלך הרסני, מהלך שמיטיב עם המשטר ולא עם התושבים, לא עם האזרחים והאזרחיות. ואנחנו כאן כדי להשמיע את הקול שלנו, של הנגב, של הדרום, של כולם. חילונים, דתיים, יהודים, ערבים, ימין,